ברוכים הבאים לצירוף נט, מודול בתוך מערכת רישיונט המאפשר להוסיף מסמכים לבקשות לרישיון שנחתמו. לעתים קרובות קיים צורך לעדכן אישור סף, כגון אישור כבאות, אישור בריאות או מסמך אחר ברישיון או באישור הפעלה שכבר חתומים. מודול צירוף נט מאפשרת את הוספת המסמך לבקשה החתומה ללא צורך בפתיחת הרישיון או אישור הפעלה. על מנת לעשות שימוש במודול, ניכנס למערכת רישיונט ונבחר את המסגרת הרצויה. נבחר בבקשות לרישיונות קודמים, הממוקם בסרגל הכלים שבצידו הימני של המסך. ניתן להוסיף מסמכים באמצעות הצירוף נט רק לבקשה החתומה האחרונה. בתצוגת הבקשה נלחץ על 3 הנקודות שבצידו העליון השמאלי של המסך. לכניסה לצירוף נט נלחץ על הוספת מסמך לבקשה חתומה. זוהי התצוגה של מערכת צירוף נט. בתצוגה זו ניתן לראות פירוט של כלל המסמכים, אך יש לבחור ולהוסיף רק את הקובץ הרלוונטי. אם המסמך הרצוי אינו מופיע ברשימה, יש לבחור ב"אחר". יש לבחור את הקובץ הרלוונטי מהתיקייה הבאה הקובץ שמור וללחוץ על Open. לאחר העלאת המסמכים הרצויים, נלחץ על שמירה ושליחה. סימן ה-V יאשר לנו שהמסמך הועלה בהצלחה. לתמיכה ולכל שאלה, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר במוקד התמיכה. בהצלחה!